אדוני אינו נותן לי יד לשלום? למה? לא, ודאי. נשב, רבותיי. אדוני ממשיך להתגורר בפריז? כן. בגלות שנגזרה עליי. אבל כשאני מסתובב ונודד בעולם היהודי יותר ממנו, נותרים לאניה אשתי לפחות יופי ותרבות של עיר מקסימה. היא איננה לבד, דומני לאדוני בן גדול. כן, ארי. אלם חמודות בן 24. אבל האם בן יכול למלא את מקומו של אביו? זה הרי איננו תפקיד ציבורי שאפשר כך לתפוס את המושב שהתפנה. אדוני ודאי מרמז לנרצח. חיים, ארלוזורוב. כן, למשל, קורבן נוסף של הטרור הערבי, שאתה וחבריך הסוציאליסטים החלטתם במצח נחושה להטיל את האחריות לרציחתו על אנשינו. לאחר מסע הסתה איום ומקולל שניהלתם אתה ואנשיך כנגד איש ציבור נאמן שבסך הכל ניסה להציל רכוש יהודי מגרמניה, אפשר היה לשער שבסוף תגיע גם יריית אקדח של איזה קיצוני סיקריקי שיעשה דין לעצמו. האם אדוני מאמין שיהודי מסוגל לרצוח מנהיג יהודי על רקע מחלוקת אידיאולוגית? מדוע לא? במה אנו היהודים טובים מעמים אחרים? רציחות שמנהיגים פוליטיים מלווים את ההיסטוריה של האומות התרבותיות ביותר. וגם עלילות דם. על זה מחליט כבר בית משפט. כן, אבל בית המשפט לא רק שחרר את דוקטור אחימאיר, אלא גם את שני הנאשמים האחרים, רוזנבלט וסטבסקי. מה, אדוני שכח? בינתיים, מחוסר הוכחות. אם חסרות רציחות של יהודים תמימים בשנים האחרונות בידי ערבים, שדווקא את הרצח הזה החלטתם להטיל עלינו. אמת, יש רוצחים ערבים. אך הם אינם מאירים בפנס את פרצופו של היהודי לפני שהם משגרים בו את כדור המוות, כפי שעשה הרוצח של ארלוזורוב שלנו. רבותיי, רגע.